טוב שהוא הגיע היום. ופרעה הקריב, וישאו בני ישראל את עיניהם והנה מצרים נוסע אחריהם, ויראו מאוד ויזעקו בני ישראל אל אדוני. ויאמרו אל משה, מבלי אין קברים במצרים לקחתנו למות במדבר, מה זאת עשית לנו להוציאנו ממצרים? ויאמר משה אל העם, אל תיראו, התייצבו, ראו את ישועת אדוני אשר יעשה לכם היום, כי אשר ראיתם את מצרים היום לא תוסיפון לראותם עוד עד עולם. עם ישראל נמצאים במצב קשה מאוד, צריך להיכנס להבנה שזה עם של עבדים, עם שלא יודע להרים ראש, לזקוף גב. תמיד היו נתונים תחת השבט שנים רבות, גם עכשיו שראו שנה של מופתים, אבל עדיין הרוח שלהם שבורה, כמו שכותב הגאון רבנו אברהם בן עזרא. ופתאום הם רואים את כל החזיתות סגורות, אי אפשר להתקדם לשום מקום, אז הם פונים למשה רבנו, מה אתה עושה? למה הוצאת אותנו? יכולנו למות שם במצרים. ואז משה רבנו מרגיע אותם, אבל מיד הוא פונה לקדוש ברוך הוא, אוחז מעשה אבותינו בידיו. אז השם יתברך, כשרואה שהוא מתפלל, הוא עוצר אותו. כך התורה מתארת. השם ילחם לכם ואתם תחרישון, ויאמר השם אל משה, מה תצעק אליי, דבר אל בני ישראל וישאו. וכל המפרשים תמהים על הפנייה הזו של הקדוש ברוך הוא למשה, מה זה מה תצעק אליי? מה יהודי אמור לעשות בצרה? תמיד מלמדים אותנו, יש צרה, תרים עיניים להשם יתברך וקדימה, תתפלל, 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 כמו שאומר אדוננו רבי נתן, כל מקום שאני רואה חיסרון, או שלא יתפללו בכלל, או שלא יתפללו מספיק, אז חסר פה תפילה, זה מה שחסר, רק תפילה חסרה כאן. משה רבנו עומד ומתפלל, אומר לה הקדוש ברוך הוא, לא, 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 עכשיו לא מתפללים. אז מה עושים? מה אני אמור לעשות? מה אמור לעשות יהודי בצרה? מה אמור לעשות מנהיג של העם שלם בצרה? הוא רואה את כל העם עכשיו בצרה, והוא פונה באמת להשם יתברך, אומר ריבונו של עולם, מה לעשות? אז בתרגום כתב דברים גבוהים, בעתיקת על ימילתא, כך כתוב בזוהר, לא מובן מה זה הדברים האלו, אבל יש איזה עולמות גבוהים מאוד, אמר לו, תשמע, אני מתנצל, מידת הדין, היא כופה אותי, הוא אומר, הקדוש ברוך הוא אומר למשה, היא כופה אותי לא לענות להם עכשיו לתפילות, תפילות לא יעזרו. מה עושים? שמידת הדין יושבת על האדם או חלילה על ציבור, וכל התפילות שלו פשוט נחסמות, יש גג. אומרים להשם תזיז את זה, אומר אני לא יכול, יש בחירה חופשית בשמיים, יש לה על מה לשבת למידת הדין, אי אפשר. אז מה עושים? כותב אדוננו רבי חיים מוולוז'ין נפש החיים עליו השלום, אקריא לכם את לשונו בשער א' פרק ת', ובעת קריאת ים סוף אמר הוא יתברך, מה תצעק אליי? דבר אל בני ישראל וישאו. רצונו לומר דבדיד הוא תליה מילדה. מה זאת אומרת בדידות על המילדה? מה זה לא תלוי הכל בהשם? אני חשבתי שתמיד הכל תלוי בהשם. אומר רבי חיים מוולוז'ין, תלמידו הגדול של הגר"א, הוא אומר תדע לך, זה לא תלוי בכלל בהשם יתברך כביכול, זה תלוי באדם עצמו, ועכשיו זה תלוי בכל עם ישראל. הוא מסביר רבי חיים מוולוז'ין, שאם הם יהיו בתוקף האמונה והביטחון וייסע הלוך ונסוע אל הים, סמוך ליבם לא יראה מעצם ביטחונם, שוודאי יקרע לפניהם. יש פה חידוש גדול עצום שכותב רבי חיים מוולוז'ין. הוא אומר, לפעמים יש לאדם צרה, והקדוש ברוך הוא שומע שהוא מתפלל. מה זה מתפלל? עושה 40 יום ספר תהילים שלם בכותל. הוא אומר, ריבונו של עולם, נו תכפיל, 150 פרקים כפול 40. הוא אומר השם, לא, לא, זה לא עוזר. לא עוזר, אני מבין מה זה, 6,000 פרק, זה יפה, אבל לא, זה לא זה. אז מה לעשות? מתפלל ביולי רצון, מתפלל בשומע תפילה, הולך לקבר רחל, מתפלל בקברי צדיקים, קברי הסנהדרין, קבר דוד המלך, קברו של מרן רבנו עובדיה, לא עוזר, שערי שמיים כאילו ננעלו. והוא בא ומתייעץ, בונו של עולם, מה אתה רוצה? הוא אומר, אני לא יכול לגלות לך, אני אתן לך גילוי של רבי חיים מוולוז'ין בלילה. הוא רואה את רבי חיים מוולוז'ין, לומד איתו ביחד נפש החיים.
הוא אומר לו, יש מקומות שתפילה לא עוזרת. אז מה צריך לעשות? הוא אומר, ללכת לכיוון הצרה עם ביטחון מלא בהשם שהצרה תיפטר. זה חידוש גדול, זה גם, זה גם, גם קשה בקשה, זה לא? איך זה קשה בקשה ומר במר? ואיך זה יכול להיות? שבסוף מי שרצה להידבק ביעקב ולא נדבק, בסוף ממנו יצא עמלק שהוא רצועת מרדות על ישראל, כמו שאנחנו רואים בסוף הפרשה. בסוף משלנו אתה מוציא נגדנו. אומר רבי חיים ממולוג'ין, ואז יגרמו על ידי זה התעוררות למעלה שיעשה להם נס ויקרע לפניהם. כלומר, השם יתברך לא חיכה עכשיו לתפילות. תפילות יש מספיק. מפעמים בן אדם מתפלל והוא נמצא מהצד לראות איך אלוקים מסתדר לבד עם המערכה. אומר השם, אני לא רוצה. אני רוצה לראות איך אתה מסתדר. וכמה פעמים אמרנו שזה רצונו של השם יתברך, וכך הוא מורה לחסידיו. ששלמה המלך גומר לבנות את הבית, והוא קורא על ברכיו ונושא את כפיו כלפי מעלה. נושא כפיו השמיים, הוא מתפלל. אז אמר שלמה, אדוני אמר לשכון בערפל. איפה השם שוכן? בערפל. וכשמשה רבנו רואה את הערפל, הוא לא בורח ממנו. ומשה ניגש אל הערפל, אשר שם האלוהים. אלוקים גמטריה 86. האלוקים גמטריה 91, הווי העדנות. משה רבנו אומר, כשאתה רואה ערפל בחיים, כשאתה רואה דברים לא ברורים, תדע לך, אל תברח מהם, תלך עליהם. כי זה השם יתברך. אסור ליהודי ולגוי להתנהג אותו דבר כשיש צרה עולמית. אסור לנו חס ושלום להתייחס לקוביד-19, קורונה, כמו שמתייחס לזה איטלקי, כמו שמתייחס לזה אנגלי, כמו שמתייחס לזה אמריקאי. הם יתלו ביטחונם ברופאים, בחוקרים, באנשי המדע, יעשו חיסון, ובזה פתרנו את הבעיה. עם ישראל זה לא כך. עם ישראל יודע שאם קמו עלינו עם חלילה וחס, הם בסך הכל כלי ביד של השם יתברך לגרום לנו לשוב בתשובה. אין לקדוש ברוך הוא שום עניין להציק לנו. כבר הוא העלה עלינו את אשור, אז הוא אומר, הוי אשור שבט אפי, הם בסך הכל מקל ביד שלי. אבל אם אנחנו מקבלים מכות חלילה ולא לומדים, אז הקדוש ברוך הוא מתעונן על ידי נביאו לשווא, היקטי את בניכם, מוסר לא לקחו. למה קיבלו מכות? כל המטרה של המכות, שיקחו מוסר, יחזרו בתשובה, והמכה זזה. אך אמרתי, תראי אותי, תקחי מוסר. ולכן, אומר רבי זלמן סורוצקין, בעל אוזניים לתורה, אומר, שניים אמרו עד מתי. הקדוש ברוך הוא שולח את משה, מה אמר לו? עד מתי מאנת לענות מפני, שלח עמי ויעבדוני. ככה הוא שולח את משה, שיגיד לפרו, גם עבדי פרו אומרים לפרו, עד מתי יהיה זה לנו למוקש? שלח את האנשים ויעבדו את אדוני אלוהים, הטרם תדע כי עבדה מצרים. שניים אמרו עד מתי. אבל שני כיוונים שונים. הקדוש ברוך הוא רוצה ללמד את כל האנושות, כי המטרה של כולנו זה לתקן עולם במלכות שדה, לא לתקן את עם ישראל. אנחנו מזמן כבר צריכים להיות מתוקנים כל אחד מאיתנו ולצאת. את יתרו אנחנו נשלח לקורדיסטן, ידבר איתם בקורדית, יחזיר אותם בתשובה. אין, ואדון כהן ילך שם בפרס, יחזיר אותם בפרסית. ואתה אמריקאי בעזרת השם, כן, חכם עופר ילך לארצות הברית. יחזיר אותם בתשובה. ככה צריך את כולם, לגייר את כולם. הרב יזכה אותנו לחזור. מי? יכול להגיע לרמה שלך. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. כל אחד הולך לתקן את העולם. אז גם את פרעה הקדוש ברוך הוא רצה שיחזור בתשובה. גם הוא שיכיר ויאמר השם הוא האלוקים, כי באותה שעה שהוא אמר השם הוא האלוקים, השם הוא האלוקים, הקדוש ברוך הוא מוציא אותו מהים. לא נשאר בהם עד אחד, אחד כן נשאר, פרעה נשאר. והוא נעשה מלך נינווה לימים. לכן מלך נינווה לקח כל כך ברצינות את הנבואה שיונה בה ואומר לו, עוד 40 יום ונינווה נהפכת. כי הוא כבר זוכר, האלוקים הזה הוא אמיתי, כשהוא מדבר, ברוך אומר ועושה. אבל ההבדל בגישה, בהסתכלות, שהקדוש ברוך הוא מביא צרה לאדם, הוא לא אומר לו תתמודד עם הצרה, תתמודד איתי שאני באתי בהתגלמות אותה צרה. הקורונה זה השם יתברך.
להגיד עכשיו בוא נלחם בקורונה, זה לא יהודי. אין לנו שום מלחמה עם הקורונה. זה כמו ללחם עם הפלסטינאים, או עם הנאצים, או עם האינקוויזיציה, או עם גזירות תח ותת. אין לנו שום צרה בעולם חוץ מצרת העוונות שלנו מול הקדוש ברוך הוא. שם יתברך שולח דבר מסוים, לשמה? תתבוננו. למה הגיעה הצרה הזאת? כדי לעורר אותנו, ובעזרת השם עשינו תשובה, כמו שכתב הרמב״ם, על כל צרה שתבוא בין על יחיד בין על ציבור, לא יבוא ולא יהיה. אז מה אנחנו עושים? זועקים ומטריעים ומטענים, מתפללים שהצרה הזאת תלך, אבל אם אומרים מקרה, נקרק. חס ושלום, רוע לב קורא לזה הרמב״ם. לא מבינים, הלב הזה לא לב בשר, הוא צריך לקלוט, יש פה אלוקים שמדבר. אז אומר השם יתברך, נו, הבנתם? אומרים לו, פיתחנו עכשיו חיסון נגד ה-COVID-19. טוב. אומר השם יתברך, ומה תעשו אם אני אפתח מוטציה שהחיסון הוא לא עמיד בפני המוטציה? יש מוטציה בריטית, מה נעשה? אז אחרי זה, מה נעשה? נסמוך ידינו חזק על אותם חוקרים ומדענים שיעשו עוד חיסון. אז נניח שעוד כמה חודשים הצליחו נגד המוטציה הבריטית. בינתיים יש מוטציה חדשה, יפנית. חכם עופר היא קרטיסטית, היא יפנית. כן? מה עושים איתה? אז נעשה עוד חיסון נגד היפנית גם כן. בינתיים התפתחה מוטציה ישראלית. מה עושים? בקיצור, לפי הקצב הזה אנחנו נצטרך כל בוקר בדרך לכולל או בדרך לעבודה, לעבוד דרך המרפאה, לשים את היד, יעשו לנו חיסונים בערך 10, נלך, נחזור בערב עוד 10 חיסונים ועוד כמה מוטציות שהתפתחו, זה לא ייגמר. תמיד היינו כבשה אחת בין 70 זאבים, תמיד היו מוטציות שרצו להרוג אותנו, מה זה משנה אם זה עם או שזה נגיף 128 ננו, מה זה משנה? המטרה היא אחת של השם יתברך, לא להשבית אותנו, אלא להחזיר אותנו אליו. כי אם קולו של משיח יישמע עכשיו, פתאום יהיה תקיעת שופר, זהו, תקע בשופר גדול לחירותנו. פתאום משיח בא. יהיו כמה אנשים, אולי אחד, אני מקווה, שניים, שיצעקו, אבל למה, למה? עוד שנייה הייתי חוזר בתשובה, עוד רגע. למה השם לא יכל לעכב את זה? יהיה מאוחר מדי. מה שהגעת ברוחניות, נתקעת שם. לא חשבת, חשבת שזה רחוק. אומר השם יתברך, אתה לא רואה, השבטתי את העולם, כל העולם מושבט. אליי, תבוא אליי, תיכנע. וכמה זה קשה. תולים ידינו בכל מיני דברים שמצד ההשתדלות אתה יכול לעשות, אבל אתה לא סומך שזה מה שיקרה. אתה יכול לבוא לגדולים באמת, תגיד להם, תשמע, פלוני עשה חיסון כמו שכבודו אמר, וקיבל את המחלה שוכב בין חיים למוות, כבודו מהר יעשה לו מי שברך. הוא לא אומר לא טוב שאמרתי, מצד ההשתדלות צריך, אבל אם תלית את עצמך בחיסון, ייתכן שהחיסון הזה הוא יהפך לך לרועץ. צריך זהירות. תולים את עצמנו רק בהשם, ומבינים שרק השם. זה מה שהקדוש ברוך הוא מלמד את פרעה. עד מתי מענת לענות מפני, אתה חושב שכל המכות זה דברים טבעיים? זה אני. תגיד השם הוא האלוקים, הכל נגמר. אני משאיר את כולכם בחיים, מגייר אתכם, תשבו פה, תעבדו את אלוקים. אבל הוא לא רוצה. אז עם ישראל יוצאים ממצרים, ומצרים ירדפו אחריהם, וכולם יטבעו בים, וגדולה ביזת הים מביזת מצרים. תורי זהב נעשה לך עם נקודות הכסף. נשאר אחד. בסוף הוא בולע קצת מים מלוחים, והוא צועק, אדוני הוא אלוהים, אדוני הוא אלוהים. הוא אומר את זה עם מילים אחרות. מי כמוך בעלים השם, מי כמוך נדע בכל, יש נורא תילות נוסף אלה. אמרת מי כמוך, קדימה צא. תהיה בחיים, אין שום בעיה. לא באתי להרוג, באתי לחנך. באתי שהעולם יקבל את המרות שלי, אומר השם. כמה כואב לראות יהודים צמודים לרדיו, אומר מה שיצא מפי השדרן יותר טוב מההלכה למשה מסיני. אתה מגיע למקומות, אין אחד בלי מסכה. אתה שואל מי יש לו ציצית, אחד מרים את היד. איך יכול להיות? אפילו שלא חובה. אין לי בגד של ארבע כנפות, טוב. יכול... אני מוכן. לא, אני מוכן, איתך ביחד. יש לי בקודמות. אין לי אבא שזה, וכולם יודעים.
אני מוכן. אנחנו רוצים לבוא לראות איך שהרב אומר, כולם עומדים. יש פה רע. זה יהיה ככה. בטח שיהיה. הוא יבוא אבל? בטח לבוא. אם הוא יבוא, אני מוכן. אמרנו שלא, אני מזכה. כן, הרב, הרב, כן. הרב, בכל מקום יש מישהו שבשל באותה, כולם איזה מתנשם. אני אגיד לך, מה שכבודו אומר זה נכון, חלקית. למה חלקית? שאלתי בחור אחד, אמרתי לו, אתה לא יודע שיש דתיים? אומר לי, מה יגרום לי שאני כל היום באינטרנט לחפש דתיים? למה שאני אחפש דתיים? אומר לי, אני מכיר מישהו דתי, אתה יודע איך הוא נראה בעיניי? שיגנה. אני רואה אותו בחדשות. אתה יודע איך מציירים אתכם? משוגעים, שורפי פחים, עושה הפגנות, מרביצים לשוטרים, צועקים להם נאצים. על מה אתה מדבר? שאני אחפש אתכם? אומר לי, בנס נפגשנו, ואתה נראה דתי נחמד. אבל לא נראה לי כולם כמוך. לך תספר לו שאני הכי פחות נחמד, כי כל הדתיים הכי נחמדים באמת, הוא לא יודע. אז יתרו צודק, צריך לדון אותם לקו זכות. רק אני מדבר על מקומות שפעמים רבות אנשים שומרי תורה ומצוות. ואתה שואל אותם, לפני שאתה פונה לרופא, תרים עיניים לאבא. תבטח בו, תפלל אליו, אני מבין שאתה זה החולי הזה. תמיד במבט לאחור הסתכלנו, ראינו שהכל הסתדר. רק בוא נבטח. היה אחד מגאוני הגאונים בדור האחרון, לא יודע מי זכה לראות אותו. אבל הוא היה מגדולי מורי ההוראות, מגדולי הפוסקים, רבנו עובדיה מזכיר אותו, גם נפגש איתו, ודיברו פנים מול פנים בהלכה לא פעם. הרב דוב ויינפלד, שמעתם עליו? מה? בעל הדובב משרים, שמעתם עליו? רבי מצ'יבין? כן. שמעתם? פעם, כן, רבנו עובדיה פעם בא אליו, אמר לו, לא הבנתי מה כבודו חולק עליי עם השעון. אז הוא, הרב דוב ויינפלד, אז הוא היה חתנו. אז הוא אומר לו, כשאתה שם את התפילין, מה הבעיה להעביר את הרצועה? ואז רבנו עובדיה חשף את היד והראה לו את השעון. אז הוא אמר לרב עובדיה, מה כבודו מדבר על שעון כזה? אני חשבתי, השעון, שמים אותו פה. והתפילין שמים מעל, ואז אמרתי שזה חוצץ, כבודו אמר, לא חוצץ. כלומר, הוא אפילו היה כל כך מנותק מהמציאות, כולו שקוע בלימוד, לא שעון פה, שעון שם, היה שעון פלא פלאות. אז הוא עליו השלום, הוא היה רב בלמברג, היה קודש קודשים, וכשבאו הרוסים, הם שלטו באותה תקופה בעיר הזאת, וראו שיש פליטים יהודים בזמן המלחמה האחרונה, לא תקום פעמיים צרה. אז התחילו לגרש את כל הפליטים לסיביר. באו, נתנו גם גירוש לרבי. עוד לקר, כמעט אני בולע אותה. אחרי זה. אבל אז הוא, עליו השלום, רצו לגרש אותו. למה? כי הוא הגיע לשם, פליט. אז אמרו גם כן, גם הוא הולך לסיביר. טוב. באו כל ראשי הקהל שם, והתחילו לדבר עם הרוסים. מה להגיד להם? הרב שלנו, תשאירו אותו פה, שום פנים ואופן. הרב חולה. חולה. היה אב בדין מקודש. לא. לא מעניין אותם. שבת. שנת 40 למניינם, לקחו את הרב, ספר תורה ביד שלו, גררו אותו החוצה, הרב עולה, כמו כל היהודים. בא אחד השתדלנים, אומר לו, רבנו תעצור, הצלחנו להשיג אישור. טוב. הרב מסתכל עליו, אומר לו, לא הבנתי, אישור לכל היהודים שפה, או רק אליי? אומר לו, לא רק לרב. אמר לו, איפה שהאחים שלי הולכים, אני הולך איתם. אני בוטח באלוקים, שאותו אלוקים שנמצא פה, זה אותו אלוקים שנמצא בסיביר. ומה שהוא עושה, הכל לטובה. אפילו שאני לא רואה. אמרו לו, הרב לא יודע מה זה סיביר, זה עבודות פרך, זה קור מקפיא. אמר לו, בסדר. קור מקפיא לאחי, קור מקפיא גם לי. כמה שניסו, הגיע הקצין, אמר לו, נו, אתה מוציא את הרב שלך? אמר הרב, לא, אני איתם ביחד. תעלה. העלו אותו לקרונות, והוא סבל שנים. קור ורעה ועבודות קשות. לימים הוא זכה ועלה לארץ הקודש. ב-20 שנה נתן פה תורה מופלאה.
ומה קרה בעיירה שם, שמשם הוא עלה? הגיעו הקלגסים הנאצים, ואת כל אמברג העלו באש, ואת כל היהודים שם שלחו למשרפות. והוא לימים מסתכל אחורה ואמר, כמה צריך לבטוח בהשם שכל מה שהוא עושה זה לטובה, כי אתה לא רואה את זה באותו רגע. אבל באמת האמנתי, הוא אומר, שהקדוש ברוך הוא נמצא גם בסיביר. ולכן אומר רבו שרווי שליטה, הוא אומר, יש לו ספר מנחת אשר, הוא אומר, תדע שהקדוש ברוך הוא מבקש מהיהודי, תאמין בי באמת. אני אמרתי את זה לאיזה יהודי, אומר לי, תשמע, אני מאמין באלוקים, אבל אמרתי לו, לפני שאתה אומר, אבל יש לך רכב? אומר לי, בטח. איזה רכב? אמר לי, סוברו אברכים. טוב, סוברו אברכים זה טוב. אמרתי לו, פעם תיקנת אותה? כן. אמרתי לו, מוסך מרכזי. אמר לי, מה פתאום? מי יש לו כסף? ודיל ג'וז. שמעת? אמרתי לו, באמת, שאלה. הוא אומר לי, בוודי ג'וז תיקנתי. אתה עושה טיפול 10-300 שקל, למה אני אשלם 1,300? טוב, תעשה על הבריאות. אמרתי לו, איפה לא החליפו לך בלמים? אמר לי, בטח. אמרתי לו, ואולי הערבי לא עשה את העבודה כמו שצריך. אמר, לא, אני בודק, אני עולה, אני מנפח כמו שצריך, שיצא כל האוויר. לא, כבוד הרב, תבין. אמרתי לו, אני מבין, שאלה אם אתה מבין. אתה סומך על ערבי שוודאי המשפחה שלו קשורה איכשהו למחבלים ועשו בו פיגועים, לא תקום פעמיים צרה. אתה סומך על איזה מרדים, שזה סיפר לי יהודי אחד התלמידים, זכרונו לברכה, בגיל 30 הוא נפטר לפני עשור. הוא צריך לחזור בתשובה תקופה קצרה. היה שומר קלה כבחמורה, כל מה שעניין אותו זה עבודת השם. קיבל את המחלה ותקופה לא ארוכה והוא נפטר. והוא עליו השלום, הוא סיפר לי שאחרי שעשו לו ניתוח, נסעתי לבקר אותו, היה גר בקטמון הישנה. באתי אליו, הוא פתח את החלון, כי הוא התנצל שהוא חייב לעשן גרס רפואי, מרוב הכאבים העצומים שהוא חווה, והוא מתנצל על העשן, הרב פה. כל מה שאתה צריך שיהיה לך לרפואה, מה זה? להקל כאבים? לא מפריע לי העשן שלך. ואז הוא מספר לי, הוא אומר לי שהוא התעורר מהניתוח, הוא שוכב במסדרון חשוך, והכל חשוך. התעורר מוקדם ממה שצריך להתעורר. והוא שומע שניים מרדים רוסי ואחד ערבי, רבים ביניהם. מי נתן מנה של הרדמת יתר לחולה שנפטרה, הוא או הוא? אומר, אני שומע אותם ואני נחרד. מה הולך פה? יש פה מישהי שקיפחה את חייה, תכף יכתבו משהו. אבל הם יודעים שזה מנת יתר. והאישה הזאת היא לא נמצאת איתנו. והתחלתי לרעוד בכל הגוף מפחד. כן. השם ישמור ויציל. הוא אומר, איזה פחד אחז אותו באותה שעה. הוא אומר לי, חיכיתי כמה שיותר מערך שלי, אתה מרגיש טוב, מרגיש מצוין. אולי תנוח עוד יומיים, לא, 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 אני מרגיש מצוין, אני אחלים בבית, תודה רבה. אומר לי, פתאום קלטתי שאנשים שם יכולים להיות בעלי תעודה או מקצוע, אבל הם יכולים לעשות טעויות אנוש שעולים עכשיו בחיים של בן אדם. וזה הפלא הגדול. סומכים על מרדים, סומכים על מוסכניק, סומכים על טייח, סומכים על שרברב. אומר השם יתברך להבדיל, אפשר לסמוך עליי? אתה מוכן לסמוך עליי שכל מה שאני עושה זה לטובה? שכל מה שאתה עובר בעולם הזה זה הכל בהשגחה פרטית מדוקדקת, כי בדיוק את זה אתה צריך לעבור. במקום לפנות לכל מיני אנשים שירחמו עליך ולספר להם, להגיד לו, אתה שומע, עברתי ככה וככה וככה, אז הוא יכול לרחם עליך, וזה רחמים שבשר ודם, זה רחמים שהם מוגבלים. אבל אם אתה פונה לאלוקים רחמיו אין סופיים, הם לא מוגבלים. והוא יכול לעשות הכל אם אתה מבין מה הוא רוצה. היום פטירתו של רבי סחר דוב טייכטל, בעלם הבנים שמחה, בעל שוט משנה שכיר, הוא כותב, שהוא כתב ספר, הם הבנים שמחה, זה על מעלת ארץ ישראל, והוא כותב שכתב את זה במחבור, ולא היה לו שם ספרים, ולא היה לו שם המקומות, אז הוא מתנצל אם המקורות הם לא מדויקים. אחרי זה בדקו את כל המקורות, אלפי ציטטות, הכל אמת. איזה מוח. היה רעבד מקודש, והוא עליו השלום. הוא כותב שלפני שהתחילו לדבר על עלייה לארץ ישראל, היו הרבה חוגים של שמרנים
שאמרו לא להתחבר לכל הרעיון הציוני, כדי שחס ושלום לא יעבירו על דת, כמו שהרבה מהם בעוונות הרבים הגיעו לשם. אז הוא אומר, ואז בטעות, במקום לדבר על הרעיון הזה, דיברו על הארץ. אז הוא מספר שלקחו שתי בנות שלא נחטפו. והם ידעו, זה זמן שהנאצים בשלטון, הוא ידע שהמצב קשה מאוד. הוא אומר, נדרתי נדר להשם שאני כותב ספר על מעלת ארץ ישראל. ובזכות זה עם הבנות בחיים שהקדוש ברוך הוא יחזיר אותם. אמרו לו, כולם זה נגד השכל. מי שהולך מפה, הוא עולה בעשן להשם יתברך. אומר, ישבתי, כתבתי את הספר, שנה אחרי החטיפה, באורח פלא, הבנות שלו חזרו לבית. אומר, ללמדך מעלת ארץ ישראל, כמה פעמים בן אדם זכה, הוא נולד בארץ ישראל. הוא לא מעריך. הוא לא היה כמו סבא שלו או סבא של סבא, שהיו אומרים, ותחזינה עינינו בשובך לציון ברחמים, היו בוכים דמעות. כשהם יורדים מן האונייה אחרי שעלו לארץ, או יורדים מן המטוס, היו מתכופפים, מנשקים את הרצפה. היה לפני 30 שנה. רבי יהודה נקש, עליו השלום, הייתי מלווה אותו, הוא היה קצת כמעט מאור עיניים, אבל לא לגמרי. אז אבא, איך שהייתי רואה אותו, אבא אמר לי, איך מהר, תלווה אותו. טוב. היה מחזיק לי את היד, תמיד היה שואל אותי שאלות שאין לי מושג עמוק עמוק מאמצענו. תמיד היה אומר, תלמד תורה של היום. תורה ניתנה לפני 3,300 שנה, אבל היא מדברת על היום. אז היום אחד הלכנו, פתאום ראיתי אותו בוכה, אמרתי לו, רבי יהודה, מה קרה? למה כבודו בוכה? הוא אומר לי, עבר לידינו מישהו עכשיו, ירק. הוא לא רואה, אבל הוא שומע. אמרתי לו, יכול להיות, לא הייתי ער לדבר. אז הוא התחיל לבכות, הוא אומר לי, אתה יודע כמה היינו בוכים בחוץ לארץ, רק לזכות לראות את הארץ הזו. רק לזכות לדרוך על הארץ, לירוק על הארץ, לירוק על ארץ ישראל. הוא אומר, אני לא יכול לעכל דבר כזה. הוא אומר, אתם לא תבינו את זה, אתם נולדתם פה. אתם קיבלתם אותה על מגע של זהב. זה מה שאומר בעלם הבנים שמחה, שבן אדם יודע מה היא מעלת ארץ ישראל, אין גזירה בעולם שתעמוד בפניו. אני נולדתי באתיופיה. ברוך הבא. נשקו את האדם, אשריכם ואשרי חלקכם. זה הלשון החמישית כתוב ברבותינו. ארבע לשונות של גאולה, והחמישית, והבאתי אתכם אל הארץ אשר נשאתי את ידי, כי ביכול השם יתברך הרים את ידו להישבע שהוא מביא אותה. קחו, אף אחד לא ייקח אתכם ממנה. אבל אם אנחנו רואים כבר, שכבר כל הנבואות התקיימו, ראינו ברוך השם. הנביא עמד, אמר, מי אלה כעב תעופנה וכיונים אל הרובותיהם, אומר, אני רואה יונים גדולות, מביאות אנשים, מה אמרו לו? חילה כבודו, אולי שתה רבעית יין יותר מדי, ינוח קצת. היית פעם ציפור יכולה להוריד אנשים? יש דבר כזה? מטוס, חזקים ברוחים. הרמב״ם אומר לו, תוכחש האמונה כשם שברזל לא יעוף בשמיים. אז אף אחד לא דמיין שיהיה פעם מטוס. היום אתם בקלות אומרים מטוס. דור הנביאים אמרו לו, מחילה, כבודו עייף, למד תורה כל הלילות, אתה עייף, ינוח קצת. אין דבר כזה יונים שמביאים אנשים, אבל הם ככה אני רואה. שם הרה וגם יולדת פיסח, אמרו לו, פיסח, פיסח, אין לו רגליים. הרה יולדת ילדה עכשיו, היא יכולה לרדת בארץ. אנחנו עושים צנזורה, נעשה צנזורה, אבל השם לא עשה צנזורה, הוא כתב את זה. וזה לא קורה היום. קורה שיש אנשים שהם עם כיסא גלגלים והם עולים לארץ. קורה שיולדות הם בתוך מטוס וקורעות ללדת. מדי שקורה. טיסה חינם לאותו יעד. רק לאותו יעד. מה עכשיו חינם? אנחנו רואים את זה, התקיים הכל, הכל כבר ברוך השם מול העיניים. קל מאוד. זה יותר קשה כשאדם צריך להאמין והוא לא רואה מוצא. לכן הקדוש ברוך הוא אומר, כך מסביר נפש החיים, הוא אומר למשה רבנו, זה לא זמן להתפלל, יש זמנים להתפלל. עכשיו זה לא הזמן להתפלל, עכשיו זה זמן, תראה לי שאתה בוטח בי. תראה לי, מה תצעק אליי, מה אתה מדבר?
בעתיקה תל ימילתא, הסבירו רבותינו, יש מקום גבוה נקרא עתיקה. אתה יודע מה יש שם? אין שם תפילה. יש שם נקודת הביטחון של היהודי באלוקיו. כשיהודי מאמין בהשם יתברך בצורה מוחלטת, סיפר לי יהודי שאשתו קראה ללדת בחדר לידה, והמצב לא היה מזהיר. הוא רואה רופאים נכנסים ויוצאים ועוד, והוא שואל את הרופא מה קורה, אמר לו תראה המצב לא פשוט, והוא בוכה, קורא תהילים. ואז הוא נזכר שאם יהודי מאמין אז הוא צריך לשמוח, נברך על הרעה כשם שמברך על הטובה, וכאן עדיין אין רעה, הוא עוד לא יודע מה יש. הוא אומר, הוא בשנייה אחת הפסיק לבכות, ניגב, אמר ריבונו של עולם, אני מאמין באמונה שלמה ובוטח בך שכל מה שקורה פה זה לטובתנו, אתה רק מנסה אותי וזה לא משנה מה תהיה התוצאה, אני שמח שאתה מתייחס אליי בכלל. והתחיל לשיר. בית חולים, אשתו מצב לא פשוט, הוא מתחיל לשיר. עברה אחות, בא לו רפואה שלמה, אני מבינה, רפואת הנפש שחשבה עליו, אשתו רפואת הגוף. אבל הוא אומר שתוך 10 דקות העניינים התהפכו והכל השתנה. לא יודע, מישהו, הוא לא גילה לי איזה שיר זה, אבל זה מספיק להבין מה השם יתברך רוצה מאיתנו. ולכן כשעם ישראל מגיעים לנקודה שהיא נקודה קשה מאוד, הים מלפניהם והמצרים אחריהם, יש מדבר בשני הצדדים, זה בערך כל יהודי אמור לחוות את הנקודה הזו לפחות פעם אחת בחיים, שהוא לא רואה מוצא. לפעמים הוא תקוע בנפש, לפעמים הוא תקוע בגוף, לפעמים הוא תקוע פרנסה, הוא לא רואה מוצא. יום ראשון האחרון אמר לי יהודי אחד שהוא מתפלל להשם יתברך מעומק הלב שיקח אותו. כך אמר לי. הוא אומר לי, אני לא יודע למה תפילתי אינה מתקבלת. מילא מדברים שרציתי, לא מתקבלת. הוא אומר, למה לא מתקבל? הוא אומר. אז באמת... לא, אז אנחנו בשער הציון. הוא אומר שהקדוש ברוך הוא אומר לה... על כוחך אתה נוצר, על כוחך אתה חי, על כוחך אתה מת, על כוחך אתה עתיד לדין וחשבון לפני הקדוש ברוך הוא וכו'. כלומר שאדם לא יגיד עכשיו אם אני אפטר אז יהיה לי שם יותר טוב. מוישה צודק, אבל הם לא רואים את זה באותו רגע. כשאתה מתפלל להשם לעזור לו למצוא איזה נקודת אור בכל החיים שלו, אז החיים שלו משתנים. מה זה? לא יודע, לא... מה הוא אומר תולה עם חצי מטר? מקווה שלא ראית את זה. שם שמור. וכך כתוב במחילתה. רבי אליעזר אומר, אמר הקדוש ברוך הוא למשה, משה בני נתונים בצרה, הים סוגר עליהם, ושונא רודף, ואתה עומד ומרבה בתפילה. כלומר באותה שעה הקדוש ברוך הוא במקום לשמוע תפילה הוא מרגיש את הצרה של הבנים שלו. כשרבנו מבין יש עת שצריך להתפלל, הקדוש ברוך הוא אומר לו יש עת שצריך לעשות מעשה, תוכיח לי שאתה מאמין בי, תוכיח לי שאתה הולך איתי. היה רבי חנוך מאלכסנדר אומר, לפעמים מגיע בן אדם אומר הרב תודה רבה שברכת אותי, אין לו מעשה שהיה ביהודי שצריך ישועה גדולה, והוא בא לרב, הרב ברך אותו גם מבטיח לו, אמר לו 10 חודשים, אתה חוזר אליי עם תינוק ביד. טוב. הוא יצא מהרב, הלך לאיזה בבא אחד, שעכשיו היה, הוא בהרצה היה, שנת 2000 ומשהו, הגיע אליו, הוא עצם את העיניים, פתח, אמר לו, תן לך קמיע, תן לך זה, סיפורים, דמיונות. טוב, לקח ממנו בטח, כמניין, אולי כמניין היריון, 273, מי יודע. חזר לרבי חנוך אחרי 10 חודשים תינוק, הרבי אמר לו מזל טוב, אמרתי לך, אמר לו לא רבנו זה קמיע הביאו לי. אז הוא חייך, אמר לו דע לך, כבר סיפרו רבותינו לאותו אחד שהלך ביער וראה אריה, התחיל להזיע ולא יודע מה לעשות, הוא יודע שזה הסוף שלו, ואז הוא כיוון את המקל, אמר לפחות אני אנסה להפחיד אותו, תוך כדי שהוא מקבל הוא שומע יריעה והאריה מת, התחיל נשק את המקל,
הוא יראה מקל הזה. בסוף מה היה? הוא שומע צחוק, מסתכל למעלה, רואה איזה צלף אחד על העץ, סייד, שמה עשה? הוא אומר לו, אתה חושב שהמקל שלך יורד? אמר לו רבי חנוך מאלכסנדר, אתה חושב שאדם שעכשיו התחיל לקבל קהל, מימיו לא פתח לו גמרא, לא משנה, לא הלכה, לא תורה, לא פסוקים, חלק כל מיני קמעות, הוא יכול לתת לך ישועה? רק מה? הוא דומה לאותו אחד שכיוון עם המקל. אבל את היריעה כבר הבאנו לפני כן, לכן גם אמרתי לך 10 חודשים. וזה בדיוק מה שקורה פה למטה, יש הרבה שלוחים, הרבה אנשים שהם כביכול מרימים את היד, הם כאלה שעושים, אומר השם יתברך רק אחד למעלה, רק אני נותן לך ישוע, רק אני מושך לך את הטוב. רק תבטח בי, לפחות כמו שאתה בוטח במוסך ליק מבדי ג'וז, לפחות, גם מוסך מרכזי זה עובדים גויים, אבל שם זה מוסך מרכזי, יש בדיקות, זה עומד בתו תקן אולי. גוי נוגע לך במנוע, אתה סומך עליו. תסמוך על השם יתברך, שכל מה שהוא עושה זה לטובתך. לכן בימים האלו, שאנחנו בונים את האמונה, שבוע הבא כבר זהו, מקבלים 10 הדיברות, מעמד הר סיני. יתרו בעשרת השם, מי יודע. יתרו וציפורה גם כן שם. יש גם ציפורה שם, לא? יש גם מוישה, כל המשפחה ברוך השם שיהיו בריאים. השאלה מה יקרה עכשיו, אם אנחנו בונים את האמונה יכולים לקבל את התורה, אבל בלי שהאדם קנה, אם אין לו ביטחון, אז איך הוא יקנה תורה? מה יעזור תורה? אתה בא לבן אדם, אתה יש לך תורה? כן. אז למה אתה בוכה? לא, תשמע, אני צריך לדבר פה עכשיו עם הפקיד. אל תבכה בגלל פקיד. מילא יש לך בכי של דבקות באלוקים, נו. אתה בוכה בגלל פקיד. וזה בכל דבר בחיים, לא משנה איזה צרה יש לאדם, הקדוש ברוך הוא נתן לו אותה, והקדוש ברוך הוא היחיד שיכול לפתור אותה. בצורה הטובה ביותר, רק תאמין בי, אומר השם, תבטח בי. וכותב הגאון חידה, פעמים שאדם זכה לעלות במעלות התורה ויודע שמות קודש שיכולים להוציא אותו מכל צרה. יש שם שיכול להביא לו פרנסה ברגע. יש שם שיכול להביא לו רפואה. פתאום הוא מקבל מהקדוש ברוך הוא מניסיון, מה הוא צריך לעשות? תזכיר את השם. תסתדר? אומר הגאון חידה, על זה אמרו ויבטחו בך יודעי שמך. כי לא עזב את דורשך אדוני. ברוך הבא כבוד הרב. מה זה ויבטחו בך יודעי שמך? אלו שיודעים את השמות. הם יכולים עכשיו לעשות כל מיני עניינים. הנביא מבקש מהם, המשורר ברוח קודשו, שאתם תבטחו ולא תעשו כל מיני השתדלויות. כי אז אם אתם דורשים את השם, הקדוש ברוך הוא לא עוזב. וזה עיקר העיקרים. קוראים על שירת הים, קוראים על התלונות של עם ישראל שאין מים, שאין לחם, שרוצים מן, שרוצים בשר, שעמלק מגיע. השורש של כל הדברים בפרשה, דבר אחד, ביטחון באלוקים. כל הניסיונות באו כדי לחזק את האמונה והביטחון למי שאמר והיה עולם. יהי רצון שנזכה להתחזק באמונה וביטחון, ונזכה לגאולה של מים, הרה בימינו, אמן.